שמי נטע אדר, אני מדריכה במרכז המבקרים בכנסת. אנחנו עכשיו נמצאים בתוכנית שנקראת מתחברים לכנסת, כאשר בתוכנית הזאת אנחנו מגיעים לאזורים שונים במדינה ומקרבים את העם לפעילות הפרלמנטרית ולתפקידי הכנסת. התוכנית גובשה על ידי יושב ראש הכנסת יואל אדלשטיין, ואני עובדת גם בבית ספר נירים במעלה אדומים, ובזכות התפקיד שלי בשני המקומות אז הזמנתי את התוכנית לבית הספר, שיום החשיפה הזה פותח פתח בפני התלמידים להכיר את תפקידי הכנסת, תפקידי הדמוקרטיה, את צורת חקיקת החוקים ועוד ועוד, ומאפשר להם ללמוד כיצד להיות אזרחים יותר טובים ותורמים למדינה ומעורבים בפעילות של המדינה. בפעילות שמתקיימת היום, אז התלמידים גם נחשפו לשלושת תפקידי הכנסת, שזה ייצוג, חקיקה ופיקוח על תפקידי הממשלה. הם לומדים על תפקידי המליאה, על שיטת הבחירות, על חקיקת חוקים, איך מתגבשות מפלגות וסיעות, ואיך נבחרים להיות נציגי ציבור, וכמה שחשוב לשמור על החוקים במדינה שלנו, וכמה שהחוקים באמת נוגעים לכל אזרח ואזרח. היום אתם בעצם עוברים יום מיוחד מאוד, אתם לומדים דמוקרטיה, מה היא? את יכולה ככה לפרט? אנחנו משתדלים בחינוך המיוחד בכלל ובחינוך הרגיל בכלל ובחינוך המיוחד ללמד דרך חוויות, שזה הופך להיות בסופו של דבר איזושהי למידה משמעותית יותר. אנחנו במהלך השבוע הזה שהוא שבוע דמוקרטיה, התלמידים למדו בכלל את הנושא של דמוקרטיה, הכנסת, בחירות, נושא של משאל עם, והיום זה איזשהו יום סי שבו הזמנו נציגים מהכנסת, ממדריכי הכנסת, לעשות לנו יום חווייתי סביב הנושא של גם כן בחירות, התפקיד של הכנסת, המשמעות של דמוקרטיה בחיי היום-יום שלנו, וגם זה מעין הקדמה לאיזשהו המשך שאנחנו נעשה, שזה הבחירות למועצת בית הספר. אז זה ככה איזושהי חוויה מקדימה, והשיא הבא שלה יהיה תעמולה ובחירות של נציגות בית הספר. איך הם עושים את זה? נכנסים לאתר של כנסת ישראל, עושים בגוגל כנסת ישראל,